מי לא חושש או אפילו יודע שהוא משלם יותר מדי על החשבונות החודשיים שלו, על האינטרנט, על הטלפון, סלולר, חשמל, מה לא. אתר חדש מנסה לנטרל בדיוק את המוקש הזה ולעקוב אחרי החשבונות החודשיים עבורנו ולוודא שאנחנו לא יוצאים פריירים. אסף אליהו הוא אחד היזמים של ספארקי. שלום וברכה. לפני הכל תסביר איך האתר שלכם יכול להועיל לכיס שלנו? כל מה שאתה צריך לעשות זה להיכנס לאתר www.sparky.co. יש שם לשונית של חשבונות, אתה לוחץ על כפתור חשבונות, ואז פשוט אתה מעלה חשבוניות שיש לך. ואז מה אתם עושים? כל חשבונית שיש לך של חשבון חודשי מתחדש, כמו סלולר, אינטרנט, תקשורת, דברים כאלה, אתה יכול לשלוח אותה אלינו. אנחנו עושים איזשהו ניתוח אצלנו באתר, ומשווים את זה גם לחשבונות העבר שלך, וגם לאנשים אחרים. כלומר, כמה שיותר ישראלים יעלו את החשבוניות שלהם לאתר שלכם, הדיוק שלכם יהיה יותר גדול. חוכמת ההמונים. ככל שיהיה לנו מאגר נתונים יותר גדול, כך יהיה לנו בעצם מאגר שאפשר להשוות אליו, ואז בעצם מה שקורה, אנחנו משתפים את הידע של כולם, לכולם בעצם. האתר כבר פועל? כיום יש לנו אלפי משתמשים, למרות שעלינו רק בימים האחרונים בעצם לאתר. ברגע שפרסמנו את זה החוצה, בגלל שהיה כנראה צורך כזה גדול, אנשים מיד נרשמו והתחילו להעלות נתונים. הרבה אנשים כבר חוסכים הרבה מאוד כסף. בלי להתחייב, תן לנו מושג על החיסכון? מה שאנחנו ראינו זה היה בערך 40% מהאנשים שהעלו יכלו לחסוך כסף באתר, שזה המון מבחינתנו. חשוב לציין, גדי, שזה לא רק עניין של לחסוך, מה שאנחנו עושים, אנחנו גם עושים איזו אפשרות של ניטור נתונים. זאת אומרת שגם אם לא הצלחת לחסוך, כן. אבל אנחנו בודקים שלעומת חודש קודם, שילמת מחיר שמתאים. זאת אומרת שאם בחודש הזה עלה לך המחיר, השתנה לך המחיר, ירד לך המחיר, אתה תקבל התראה על כך. מה הדליק אותך על הרעיון הזה? הרעיון בעצם התחיל שישבנו באיזושהי ארוחה משפחתית, ראינו איזו חשבונית של סבא וסבתא שלי, שמשלמים איזשהו סכום אבסורד. כל כך התעצבנתי ואמרתי להם, תגידו, איך אתם משלמים כזה סכום כשאני משלם כמעט 10% מהמחיר הזה? מה זה היה? התחלנו איזשהו. זה היה עבור שירות אינטרנט. כמה הם משלמים היום? בערך 40 שקלים בחודש. 40, יחי ההבדל העצום. אז איך עושים מזה כסף מהאתר שלכם? כרגע למשתמשים השירות ניתן בחינם, כאשר התוכנית העסקית שלנו בעצם לעשות את זה בעתיד עבור עסקים, שבהם המורכבות היא הרבה יותר גדולה, ומהעסקים ניקח כסף. יפה, אנחנו תמיד בעד חסכונות. תודה רבה. תודה רבה לך. חברים, אלדד, מה אתה אומר על השירות הזה? רעיון נפלא, רעיון נפלא. אני חושב שנושא של השוואת מחירים ולראות שהחשבונות בסדר, בסך הכל, דיברנו קודם ליוקר המחיה, יוביל לעוד הורדות של מחירים. אין ספק שהיכולת של אותו ספק, אותו יצרן, לגבות מה שנקרא מחיר דיפרנציאלי מאנשים שונים, על שירותים שונים, מייצר מצב שבו אנחנו משלמים יותר, מי שלא יודע, מי שאין לו את המידע, ראינו את זה בטלפונים, ראינו את זה במשכנתאות, בהרבה מאוד דברים, כן, משלם יותר. הידע עוזר להוריד מחירים. נכון, חייק, מה אתה אומר? לאלה שלא יודעים להשוות כל כך, ואולי זה יעשה להם את העבודה. קודם כל, אני רואה את החבר'ה הצעירים האלו עם הברק בעיניים, וזה עושה לי רק טוב, כל הכבוד. רעיון נפלא, יש רק דבר אחד, צריך להנגיש אותו יותר טוב, כי אני לא חושב שהסבתא שלו יכולה לבדוק מחירים של משהו שהיא משלמת, צריך ליצור פה איזה ממשק משתמש נוח. הוא בודק, היא רק צריכה לשלוח. נכון, הרעיון שאתה תעשה את זה בשביל אלה שקשה להם. כן, אוקיי. בסדר גמור. תודה רבה.